שלום, אני רוצה לבטא הגדול אהבה לישראל. חמי סימן שלי לדבר תורה. למען אנשים עושים תשובה. כאשר דבר מעלה רגיף, מה ישוע המשיח. ומה הכל הכין לעולמי, והכל אנחנו הולכים מלכות השמיים. בעזרת השם יאווה, אדוני אלוהינו. אבל מה יש מה לעשות? אנחנו הולכים עבודה, עבודה, הרבה מהעבודה, להימשך גדול, להכיר בזה ולעולם. זה עושה והולך ללחום וללמד תורה. חא פסעין, זה אברהם אבינו, למשיך. תודה רבה, כפול לשמוע בקול. להתראות. שלום.